פגישה לדבר על תבניות, יש לנו בעיה שצריך לתקן מחר בבוקר. אנחנו כל יום מתקדמים, לומדים יותר ויותר טוב. אז בהתחלה היה 8:30, אנחנו חוזרים הביתה. לא חוזרים. הולכים למפעל, כן. הנה. וואי, איזה נעים בחוץ. ואנחנו יושבים שם בחום. וואלה. טוב. מחר יש עוד יום. השעה כמעט 11 בלילה. ואנחנו במפעל הגענו. ואפשר לראות שרונן עוד רוצה להסביר כמה דברים כדי להספיק מחר ומחרתיים להדריק עוד כמה תבניות ולתקן אותם. אפשר לראות שכל האולם ההרכבה שכרגיל מלא עובדים, אז אין אף אחד, זה כבר לילה. ופה אנחנו עוברים למכונות CNC, ומכונות CNC עובדות 24 שעות, אז זאת אומרת שיש את העבודה. הנה הכל מעבב ירוק, והנה עובדים. וכמה שרונן הסביר לי, כל המכונות באולם הזה זה מכונות מאוד יקרות, ואפילו יש פה כאלה מכונות שאין בארץ, בישראל, מאוד יקר. אז בן אדם משקיע, אנשים עובדים, אירוזיה, זה מכונות אירוזיה, הכל עובדים פה לפי עבודה ממוחשבת. כמה שהסבירו לי שזה המחשב מרכזי, מחשב הייצור, כולם עובדים לפי פקעות מסודרות. כל החלקים, מה שמייצרים פה, לפי פקעות ולפי ברקודים, כך שלא ניתן לעשות טעות. למשל פה לדוגמה זה אנחנו רואים שהכל, כל החלק פה, הכל ברקודים, הכל נמצא במקום שלו על יד המחשב. אז זה מפעל מאוד מסודר, אין מה להגיד. זה מכונה אירוזיה, עושים חלקים לתבנית חדשה של פלטון. יש קווין? Do you hungry? Not yet. Yeah? No yet. אנחנו רעבים. טוב חברים, אנחנו ממשיכים ניסיונות. הנה מדריקים את המוצר על הדליה, אבל רציתי להגיד משהו אחר. גם בסין יש מערכת מד. עכשיו תסתכלו, אנחנו עושים ניסיון, ואיך יודעים שמכונה בניסיון? הנה בבקשה רשום פה, מכונה בניסיון, אדום, כולם רואים. ואם למשל עוברים על מכונה ממול, אז רואים שמכונה עובדת והיא בייצור. למה? כי יש פה ירוק, ובתרגום אומר פה בייצור. רוצים לעבור לניסיון, בבקשה, הנה, צ'יק צ'ק, הכל מהר. ונכון שיש פה הרבה אופציות, ואתם יכולים להוסיף מה שאתם רוצים. אוקיי, החלטה ניהולית, ניסיון, וזה נראה לי חג פסח שמח. הנה ניסיון, ואני מחזיר לייצור, שאוי ואבוי לא יגידו שעשיתי בלאגן פה. אז הנה בבקשה חבר'ה, מר סיני. היום אנחנו יוצאים מוקדם, רק שעה 11,
סיימנו עוד ניסיונות, עוד יום נגמר, מחר יום אחרון, ומחר אנחנו צריכים להתחיל שלא הספקנו. וזה יהיה יום, אם זה היה ימים רגילים, מחר יהיה יום מפוצל. שלום ניסים. וואי, כמה בחוץ נעים בגשם. וואי, וואי, ומלא מים פה. איזה יופי. טוב, יום אחרון של ניסיונות נגמר, הכל צריך להיגמר שעה 11 וב-5 בבוקר אנחנו צריכים כבר להיות מוכנים לנסוע לשדה תעופה. אז גם בווידאו הזה אני מסיים את הסיפור שלנו על הניסיונות. כן? יורד גשם. אפילו סין בוכה שאנחנו הולכים, כן, הולכים חזרה וניפגש